בולדווין עם החדירה, בולדווין עם הסיידסטפ, עם הזריקה, בלי הנקודות, הריבאונד, אדום, אצל מנפורד, יש לו את וולד, יש לו את אלכסנדר, אבל הוא רוצה לבד, ולריח לבד! אקסייבייר מנפורד, ריבאונד! בקדרול שלה, ובסוף מסתערים על הכדור, ואקסייבייר מנפורד בשלב הזה לא מסתכל על שום דבר. 16 נקודות למנפורד, כולן ברבע הזה, מתוך ה-30 של הפועל תל אביב, הוא עוד הולך אל הקו, תומר גינת אומר, וולקאם, וולקאם.